מיינקראפט ועוד פרק של מפות. טוב, אז בואו נתחיל. בואו נראה. בואו תראו, מפה שאני בניתי. תראו אחת כאן מפת פארקור. הנה רואים כאן, רק צריך ללחוץ על לשמור את זה. איזה קטעים. עכשיו, אנחנו בתוך, אי אפשר לעשות מפה. טוב, בואו נלחץ כאן. הולכים לצד. טוב, יופי, יש כאן זה. עושים ככה. וזה באמת מפת פארקור. כמו שאמרנו, מפת פארקור עם מלכודת. טוב, עשינו. יופי. עכשיו, זו מפה שאני אולי יראה איך עושים אותה. זו מפה קלה, שקל לעשות אותה. אם אפשר לצאת מפה, אתה חייב זה ככה, עולים ובעיקרון טוב, וזה טוב. ביי מיינקראפט.